אני מאוד מבקש את סליחתך, דוקטור שלפניש, שככה אני מתפרץ אליך בקליניקה בשעה לשעה זו, אבל המצב שלי מאוד מאוד לא סובל דיחוי, דוקטור. כל העניין התחיל אצלי לפני 3 שנים, דוקטור. אני עד אצלי הכל לפני 3 שנים, הכל היה טיפ-טופ. אני ערב-ערב, מיד אחרי מבט, הייתי עולה על משכבי בשלום, ונרדם לצלילי ה... נתתי חשבונית, קנית מכונים, בכל. שבקעו מהדירה שם מצד שמאל שלי, והכל היה יפה ופשוט, והחיים זרמו להם כמו תשדיר שירות, ואני הייתי רגוע, דוקטור, כמו כיסא נדנדה. אבל לפני 3 שנים, דוקטור, עזבו פתאום השכנים שמצד שמאל שלי את הדירה וירדו להם לטורונטו, ובמקומם נכנסה לגור עולה חדשה מבודפסט, סקנדינבית כזאת, אתה יודע, מנגנת על כינור, קלאסיקה, בעיקר קלאסיקה, שופן, שוברט, שגל, שונזליזה, שדרות שאול מוזיאום, מה אני אגיד לך? אישה מלאה אומנות, באמת, קראו לה ורדה קדנצה, ככה קראו לה. ואז קרה דבר נורא מוזר, דוקטור, אני, שאני הייתי רגיל שנים על גבי שנים להירדם על פיה, נתתי חשבונית, אכלתי סופגנית, פתאום אני שומע מאותו הצד את הקדנצה מנגנת את ה... תראה, דוקטור, על מנת שהדברים יהיו ברורים כבר בהתחלה, אני מוכרח להגיד לך משהו. אני, כינור, אוהב עוד משחר נאוריי, אבל ארוז. וזה היה לי קשה מאוד להסתגל למצב החדש הזה, כי אני שנים על גבי שנים הייתי רגיל להירדם על פיה. נתתי חשבונית, נכנסתי למונית, ופתאום אני שומע את ה... אבל מה אני אגיד לך, דוקטור, הלא החיים זה חיים, וצריך להסתגל, וחיים ושכנים זה הולך ביחד. אז אני נזהר, אני כל פעם שרואה את החיים ממול, אני עוקף. אני לא רוצה להסתבך, וגם בעניין הזה אני נשבע לך, אני התרגלתי, והצלחתי אפילו, אומנם בהפסקות קלות, אבל אני הצלחתי אפילו להירדם על פי ה... נכון שבבוקר הייתי קם כמו אחרי ניקוי יבש, אבל הבן אדם הלא צריך לתת איזשהו קורבן כשהוא גר בבית משותף. אבל לא בגלל זה אני באתי אצלך, דוקטור, לא בגלל זה. אני באתי אצלך כי לפני שנה עזבו השכנים שמצד ימין שלי את הדירה וירדו לנביעות. ובמקומם נכנס לגור בחור צעיר שעלה מנואבה. תשמע, זה דבר מעניין מאוד. לבחור הזה קראו בן ציון מרקס. אתה רואה, הרגל רק שומעת מרקס, אופה, היא למעלה. די, די, רגלי, די. רגלי, ארצה? רגלי, מה זה? מה זה, ניקח רצפת מהרופא ואנחנו חוזרים, די. אתה רואה, דוקטור, זה קשה לי. אחת אני צריך ללטף, על אחת אני עומד, מזל שאני ימני. בקיצור, דוקטור, מה שאני רוצה להגיד לך זה שהבן ציון אמה, כמה שהוא נראה כזה בחור, צעיר, פשוט ותמים, נודע לי יותר מאוחר מהמדור ל... תן לי את האוזן שלך, דוקטור. תן לי את האוזן. תן לי את האוזן, שלופי. שלופי, תן לי את האוזן רגע, נו. נודע לי מה... נו, תן לי את האוזן, אני אעשה לך מה, אני חירור. נודע לי מהמדור לחיפוש קורטינו, שהבן ציון הזה, כמה שהוא בחור תמים, נראה פשוט כזה ותמים, הוא גם בחור ל... לטופים. שהתברא לי, דוקטור, כך גם היה. כי למחרת אני שומע אותו, את המרקס הזה עם כל החברים שלו, דוקן כמו משוגעים את ה... תגיד לי, מה אתה היית עושה במקומי, דוקטור שלופנישט? פח, אני חודש ימים לא אמרתי לו מילה, אני נשבע לך מילה, ככה, נשמתי דרך הברכיים, טוב? מילה, אפילו לא ירדתי לוועד הבית, כי אני זה ועד הבית, אז מה יש לי לחפש את זה? שום דבר, אני אמרתי לעצמי, האינדיאני הזה, הלא בא מהמדבר, הוא היה עם שואלים, עם שואליות, עם נמלים, הוא לא יודע,
הוא לא מכיר, הוא לא יודע, זה עיר, זה בניינים, זה אינטרקונטיננטה, הוא לא יודע. הוא לא מכיר, במשך הזמן הוא ילמד, הוא יבין, אבל שום דבר לא עשר. ערב ערב עמדה קוקו מה משוגעים את ה... ולא נתנו לי להירדם על פי הצלילים של ה... שכבר איכשהו התרגלתי אליהם. אחרי חצי שנה, דוקטור, אני לא יכולתי יותר, ולילה אחד, כמו שאתה רואה אותי, אני קמתי מהארון, ואני נגע... מה? כן, דוקטור, אני ישן בארון. למה? רואים? אל תגיד לי מיטה, דוקטור, תעשה לי טובה. מיטה מסתירה לי דברים שאני משתדל לשכוח. אני קמתי מהארון, ואני נגשתי לקיר של המרקס הזה, ואני דפקתי לו בקיר. או, כל תן לי אלוהים, ואני דפקתי. ואני צעקתי לו, הפסקנה, הפסקנה, הפסקנה. ולהפתעתי, דוקטור, או הפסקנה. וכעבור כמה שניות הוא נכנס לעצמי, וביקש אותי אם אני אוכל להמשיך לדפוק לו ככה כל ערב על הקיר. הוא רק ביקש שאני אדפוק בקצב של ארבעה רבעים ולא של שלושה, כי זה מוציא אותו מהקצב. אתה מבין, דוקטור, זה מוציא אותו מהקצב. אבל זה שהוא מוציא אותי משיווי המשקל שלי זה שום דבר. אבל אני, כמו שאמרת לך, דוקטור, אני לא רוצה להסתבך עם החיים, וגם בעניין הזה אני נשבע לך שאני הצלחתי במשך זמן אפילו להירדם כבר על פי ה... אבל פתאום הייתה מתחילה הקדנציה עם ה... ושוב פעם הייתי מתעורר. לפני חודש, כשאני ראיתי שהגיעו תופים עד נפש, אני קראתי אליי את שניהם חגיגית, ואני אמרתי להם בצורה שאינה משתמעת, גבירותיי ורבותיי הפילהרמונים, מוזיקה קלאסית קלה, זובין מתה. בבקשה, אבל תחליטו, או... שניכם ביחד זה טיפול נמרץ. ובעוד אני מדבר, אני רואה איך המרקס הזה מסתכל בעיני הטופ שלו על הקדנצה, ואיך היא מסתכלת עליו, והם שניהם מחייכים זה לזו איזה מן חיוך סקנדינבי בלתי מזוהה. וככה שניהם לאט לאט עם החיוך הזה עוזבים את הדירה. וכשאני נשארתי לבדי אחרי שהם יצאו, אני אמרתי לעצמי בהנחת רווחה ובגאווה, אני אמרתי לעצמי, יששכר! כן, דוקטור, שמי יששכר. אני אמרתי לעצמי, לא, אני לא יכול לשנות את זה, דוקטור, את השם שלי, כי זה על שם אחותי, וזה כבר רשום במשרד הראשון. כן! אני אמרתי לעצמי, יששכר! מהיום יהיה לך שקט בשלווה ותוכל לנוח בשלום על משקפך. אבל אתה יכול לתאר לעצמך, דוקטור שלופניש, איזה שוק היה לי למחרתו, כשאני שומע מהצד של המרקס את ה... סובבתי את האנטנה, ופתאום אני גם שומע את ה... כן! איך שזה מתמזג לו לאט לאט עם ה... כל הזמן, כן, ככה, כל הזמן אני שומע את שהם, וככה דוקטור, ככה הם התמזגו להם לילה לילה, ואני כמו שכן חולה, חלוש וחלש, אני התרגלתי גם לקצב הזה החדש. אבל לא בגלל זה אני באתי אצלך, דוקטור. לא בגלל זה. אני באתי אצלך כי לפני שבועיים קרה לי אסון. אז הם התחתנו, המרקס והקסטנגטס, והם עזבו את הדירה. ומאז, דוקטור, שקט לי בצד ימין ושקט לי בצד שמאל, ואני לא יכול לישון. תגיד לי אתה, דוקטור שלופניש, איך אני אוכל להירדם ערב ערב מיד אחרי מבט, אם אני לא אשמע לפעמים קצת את ה...